ואני שמחה מאוד להזמין את פרופסור רחל אליאור להרצאה על המשורר אברהם בן יצחק, שזכויות היוצרים שלו פגות גם היום, ומעטה תוכלו למצוא בפרויקט בן יהודה. פרופסור רחל אליאור היא פרופסור אמריטה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית, עמיתת מחקר בכירה במכון ון ליר בירושלים. אליאור חוקרת מזה יובל את היצירה המיסטית היהודית לדורותיה. היא כלת פרס גרשום שולם לחקר הקבלה מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. שני ספרי האחרונים הם ישראל בעל שם טוב ובני דורו, מקובלים, שבתאים, חסידים ומתנגדים, אשר יצא לאור בהוצאת קרמל בירושלים בשנת 2014, וסבתא לא ידעה קרוא וכתוב, על הלימוד ועל הבורות, על השיעבוד ועל החירות, גם כן בהוצאת קרמל משנת 2018. רחל העניקה השנה רשות פרסום לכתביה העבריים לפרויקט, וכך שהסקרניות והסקרנים מביניכם יוכלו לעיין בכתביה בפרויקט בן יהודה ברשת. רחל, הבמה שלך. תודה רבה. אני רוצה לפתוח בתיקון, זו לא הרצאה, מה שאני אומר על אברהם בן יצחק, אני מדברת כקוראת אוהבת, ויש לו הרבה קוראים אוהבים, אבל להרצות עליו צריכים לעסוק במחקר שירתו, ואני לא עסקתי במחקר, אני פשוט מדברת כקוראת מן השורה. אני רוצה, לפני שאדבר על אברהם בן יצחק, אני רוצה להודות לפרויקט בן יהודה. מבחינתי זה משאב שאין ארוך לו. אני יכולה למצוא בו כל מה שעולה על הדעת ומה שלא עולה על הדעת, וזה משמח אותי כל פעם מחדש, שאני מחפשת דברים נידחים לחלוטין, ואני מתאמצת למצוא, ואז כתוב ראה פרויקט בן יהודה. זה באמת נפלא, זו הנגשה שאין דומה לה ושירות נפלא לציבור, ואני שמחה לקחת בזה חלק בכל דרך. אז תודה לאסף, לשני, לנוגה ולכל העושים במלאכה, למקלידים, למגיעים, למתקינים, אתם באמת עושים לכת קודש, ומטעם הקוראים אני מביעה תודה עמוקה. עכשיו נלך לאברהם בן יצחק. אברהם בן יצחק הוא בן דורו של עגנון. הוא נולד ב-1880, הוא נולד ב-1883, עגנון נולד ב-1887. אבל כשחושבים על עגנון וכשחושבים על אברהם בן יצחק, למרות שמשותף להם הרבה, שניהם יוצאי גליציה, עגנון מבוצ'אץ', בן יצחק מפשמישל, לא חושבים עליהם ביחד. למרות שהם ממש שייכים לאותה תרבות ולאותו רקע. אבל עגנון זכה לתהודה גדולה, מן העשור הראשון שבו פרסם את סיפורה ושירה. בן יצחק זכה להכרה של ביאליק, שאמר עליו ממש בראשית המאה ה-20, שאברהם בן יצחק נמנה על אלה שהתאימו אותו, את הגלגל החדש, או את התקופה החדשה, או את העידן החדש. ביאליק הבחין מההתחלה שהוא האדם שפותח דבר מה חדש. והוא אמר ככה, מי היו הראשונים שהתאימוני מן הטעם של הגלגל החדש בלי שים לב אל ערכם? הראשון היה אברהם בן יצחק, הוא כתב בסך הכל חצי מניין, אולי מניין שלם של שירים. אינני יודע אם יש עוד באמתחתו שירים אחדים, כמדומני שאני, ביאליק, שאני הייתי הראשון, שהוצאתים לרשות הרבים, הוא התאימני את הטעם הזה. הבינותי שהנה דבר חדש בא לעולם השירה. זה היה רמז, אבל רמז גלוי למדי. את זה ביאליק אמר ב-1927, הוא באמת הקדים. עכשיו, הדבר המעניין הוא שבן יצחק, בגלל נסיבות חייו, שהיו קשורות במלחמת העולם הראשונה, באכזבה עמוקה מהפעילות הציונית שלו, בוויכוח הגדול בין ברנדס וויצמן, הוא נקט בעמדה הלא פופולרית, הוא הרגיש שכל מה שהוא השקיע בו את מאמציו, בהוראה, בפעילות ציבורית, בעברית, בציונות, הכל קרס. הוא הפך לאדם מתבודד ומסוגר, נזיר, מסוגף, שהייתה הילה סביב ראשו. הוא כתב, בחייו התפרסמו 12 שירים. הוא הפסיק לפרסם בשנות ה-20 ונוצרה הילה סביבו. לאה גולדברג אמרה עליו, אני עוד אקדים ואומר שהוא האדם היחיד שפרסם 12 שירים בחייו, אבל נכתבו עליו 30 מאמרים, 5 ספרים ועוד עדיין נכתבים והולכים.
מה היה בפרוזה שלו שהיה כל כך מרגש, שהיה כל כך יוצא דופן. לאה גולדברג כתבה עליו ב-52 את הממואר הידוע פגישה עם משורר. היא אמרה משפט קצר ונוקב, היא אמרה כך, הוא היה המשורר העברי הראשון אשר מחוג השעון שלו הראה לא את הזמן היהודי הספציפי בלבד, אלא את הזמן שהיה אותה שעה לספרות העולמית. זו הבחנה מעניינת. בן יצחק ידע לשונות רבות. הוא דיבר, קרא, ידע, אנגלית, צרפתית, גרמנית, פולנית, עברית, יידיש, לטינית ועוד שפות נוספות שהוא לא הכיר בהם, אבל כאשר היו מדברים על השירה שלהם, הוא ידע לתרום את חלקו. אלה היו השפות הרשמיות שהוא ידע. בכלל בדור הזה ובמיוחד באימפריה הבסבורגית, יהודים דיברו הרבה שפות ולמדו הרבה שפות ועברו ממקום למקום. בן יצחק עבר מפשמש של לוינה עם הוריו בתקופת מלחמת העולם הראשונה, והוא שייך לדור שראה בתקוות הגדולות של סוף המאה ה-19, ביחס לאמנציפציה ליהודים, והיהודים שיכולים להשתלב, ובדור הראשון שהיו יכולים ללמוד באוניברסיטה, להצטיין, להתקדם, אבל זה הדור שראה בקריסת החלומות, באנטישמיות הנוראה, בפוגרומים, במלחמת העולם הראשונה שהביאה לחורבן נורא. הסך הכל הזה הפך אותו ורבים אחרים לאנשים שמהרהרים כל הזמן על חורבן העולמות, על המוות שמעבר לחיים, על היופי של הטבע מצד אחד, על החלופיות והכמילה מצד שני. ביאליק הבחין, כמו שאמרתי, במודרניות שלו ובמיוחדות שלו, אבל לאה גולדברג אמרה, הוא היה הראשון שכתב שירה בהתאמה ספרדית. תזכרו, בחלק הראשון של המאה ה-20, כל יוצאי אירופה דיברו בהתאמה אשכנזית, מלעילית. והיא אמרה עליו עוד משפט מאוד יפה. משפט מאוד יפה על הייחוד של השירים שלו. היא אמרה, עצם הדייקנות שבשימוש הלשון העברי, חוסר הפשרה שבפסוקי השירה הללו, השימוש ביסודותיה המוזיקליים של הלשון ואותו צירוף מופלא של ניב תנכי עם הרגשת עולם של אדם מודרני, חופשי ורחב אופקי. כדי להבין את זה, אני אזכיר שאליאס קנטי אמר, הוא היה חבר שלו בווינה, והוא אמר שאברהם בן יצחק, או כפי שהיה מוכר בחבריו זונה, ידע את כל התנך בעל פה והיה מסוגל בלי שום מאמץ לדקלם את כל תהילים או חלקים גדולים מישעיהו ומספר מלאכים. המקרא מהדהד בכל שורה שהוא כותב בצורה נפלאה. אז כשלאה גולדברג כותבת, עצם הדייקנות שבשימוש הלשון העברי, חוסר הפשרה שבפסוקי השירה הללו, השימוש ביסודותיה המוזיקליים של הלשון, ואותו צירוף מופלא של ניב תנכי עם הרגשת עולם של אדם מודרני, חופשי ורחב אופקים, זה מה שמציין אותו. אני רוצה לקרוא את השיר שהוא כתב על עירו פשמישל. פשמישל היא בגליציה, היא בדרום מזרח פולין, היא עיר שספגה חורבן נורא. בוויקיפדיה יש עליה ערך יפה מאוד ומפורט, שמתאר כמה נורא היה להיות בן פשמישל בעשורים האחרונים של המאה ה-19 ובעשורים הראשונים של המאה ה-20. זה מעניין שכאשר לאה גולדברג כותבת את פגישה עם משורר, היא לא אומרת אף מילה על אביו, על אמו, על עירו, שום דבר. אבל הוא כתב את השיר על העיר פשמישל שקוראים לו "ההרים שחוברו מסביב לעירי". "ההרים שחוברו מסביב לעירי, צפון הסוד ביערותיהם, ממעלו רעש ים אילנות, ובחביון צילם צפון הסוד. ויבוא הבציר זהוב ואביר, ויזרה את אורו מסביב. כל המשעולים העירו, הנה הבהיר גם היער, שקט ובסגי, וראשו בשמיים, ועל סודו נח האור. בשיר הקצר הזה, המילים סוד וחביון וצל וסוד וצפון, שיר כל כך קצר וכל כך הרבה מילים של סוד ומסתורים. היה לו כישרון נדיר להדהד שלמות מוזיקלית עם יפי ביטוי יוצא דופן. עוד שיר אחד לא מוכר שלו, שקוראים לו מזמור.
בדמי הלילות תעמוד בראש הרים, ואל בין כוכבים קרים וגדולים תשים ראשך. ושקעו לארץ החיים מתחת, ועל אחרון יקוד צרתם תרד השכחה השחורה. ואתה ער בלהות מעל החשיכה, וכוכב כי ייפול, ונפל הכוכב אל נפשך, וקיבה, וקבע בתהומה. וביות הבוקר, והנה מרחף אתה על פני התהום, לרקוע עליו את שמך עמוקים, והשמש הגדול בידיך עד ערב. והשיר הידוע מכולם שלו, השיר אשרי הזורעים, אשר מהדהד כמובן את פסוק הפתיחה בתהילים, את אשרי האיש, ואת הדרשה על ההר, אשרי ואשרי, כן, במתי פרק ה'. אבל בשיר שלו יש את השילוב המושלם בין הילה מסתורית, בין השלמה, בין עצב, בין סגפנות, בין איזושהי התבוננות דקה חד פעמית בטבע, ופואטיקה של ייאוש. באוף ברקע תזכרו מלחמה וחורבן, ואצילות רבה וויתור וסגפנות ואיזה יופי שאין דומה. כך הוא כתב, אשרי הזורעים ולא יקצורו, כי ירחיקו נדוד. אשרי הנדיבים אשר תפארת נעוריהם, הוסיפה על אור הימים ופזרונם. והם את עדיה מתפרקו על אם הדרכים. אשרי הגאים אשר גאוותם עברה גבולי נפשם, ותהי כענוות הלובן אחרי העלות הקשת בענן. אשרי היודעים אשר יקרא ליבם במדבר, ועל שפתם תפרח הדומיה. אשריהם כי יאספו אל תוך לב העולם, לוטי אדרת השכחה, והיה חוקם התמיד בלי עומר. היום כל קורא עברית יכול לחפש בפרויקט בן יהודה את כל השירים שהגיעו אלינו מעזבונו של אברהם בן יצחק, כדאי מאוד לקרוא יחד עם השירים האלה את ספרה של לאה גולדברג בישי משורר, ובלקסיקון לספרות העברית שעורכים באוניברסיטת אוהיו, יש רשימה שלמה של כל הספרים והמחקרים שהתחברו על המשורר החד פעמי הזה. תודה רבה לפרויקט בן יהודה שאלה לטובת הקוראים את כל האוצרות האלה.